את אהבה ואהבה. אני מתחילה עם כמה תמונות של אהבה. קודם כל, אהבת הקריאה. אני מתה על קריאה. יש לי הרי ספרייה שלמה בבית. אהבת השמש והאור. תמיד ללכת אל האופטימיות, אל האור. אהבת הסתיו, כי הוא מביא לנו אופטימיות של זהב. אהבת הפרחים. יש לי הרבה מאוד פרחים על החלון, וזה מה שאני זוכרת ממקסיקו, איך הם, האנשים שם, כתפו את הפרחים, והם היו בתוך הערימה של פרחים, ולכן ציירתי את זה. פה יש לנו אהבת הריקוד. אני וחיים מאוד אהבנו לריקוד כל שבוע, בכל מיני מועדונים. פה אני חוגגת את עידן המיטו. גם אני, אנשים בעולם הם 52% של האוכלוסייה, והן אומרות, גם אנחנו רוצות לנהל את העולם, לכן יש הכובע כל כך גדול, והיא אומרת עם היד, מי תו, גם אני. מקסים. פה זה אהבה רומנטית, מהזיכרון ומהגעגועים, למעלה ולמטה. ופה גם ידידות ואהבה. מאמן. כאן זה מספר שלי האחרון, ספר לילדים, זה נקרא פרח השלום, ושני הילדים סוף סוף מוצאים את פרח השלום, דגים את הפרח בעתיד, כי הוא עדיין לא בא להווה, והם מביאים אותו לעתיד, הדור הבא. אמן, בעזרת השם, אמן. כאן זה נוף שראיתי בפראג, וכל כך אהבתי את הברבורים, אז ציירתי את הברבורים בתוך הנחל, הנהר בפראג. מקסים, מקסים. פה אחווה. שחור זה יפה. נסיכה אתיופית. איזה יופי, איזה יופי. כאן זאת אהבת האם, כי האמא תמיד מספרת סיפורים יפים לביתה. אני חוגגת אהבת האם. פה זה חלום השלום, שאנחנו כל כך רוצים אותו. הסדר שלום עם השכנים שלנו. אמן, אמן, שיגיע במהרה, במהרה, הלוואי. שלווה ושלום. אמן. פה שני ילדים החליטו לבנות את העולם מחדש, בלי מלחמות, והם בונים אותו בים, מחול. אהבת העבודה, אנשים שעובדים בכפרים, Yeah.